שבס דף זיין, אנחנו מתחילים 8 שורות מסוף העמוד הקודם. אומר מה? אבל אמרנו בברייתא שאומרת 4 רשויות בשבת. רשות היוחיד, רשות רבין, אבל ים וביקה והאיסטבנית, אמרנו שזה המקום שיש הצטבעות בצידי כיכר השוק. שבמקומות האלה הסוחרים יושבים ומוכרים סחורה, זה קרמליס. והקרמלית אינן לא כרשוס היוחיד ולא כרשוס הורבי. שואלת הגמרא, מה אמרת כאן? ביקעה, מה זה ביקעה? שדה פתוח. וביקעה אינו לא כרשוס היוחיד ולא כרשוס הורבי, ואותנן, הביקעה במות החמה, שאין שם הצמחים שגדלים, רשוס היוחיד לשבת, רשוס הורבי לתומו. לעניין תומו, אם מוצאים שם הסופק, אדם עובר שם והוא מסתפק אם הוא נגע בתומו, זה נקרא הסופק תומו ברשות הרבים של ספיקות טהור. כי דין סופק תומו נלמד מסויטו, ששם רשות הרבים נחשב רק מקום סתר. זה לא מקום סתר. לימות הקשמים, שיש שם הצמחים שמגדלים שם, אז אנשים מקפידים לא לעבור שם. רשות היוחיד, לכאן ולכאן, לכך ולכך, זאת אומרת, גם לעניין שבס וגם לעניין תומו. בכל אופי כתוב שלעניין שבת זה תמיד רשוס היוחיד. אומרו לעולם קרמלי סבי. והמי קח אל הרשות היחיד, הכוונה לפי שאין או רשוס הורבי. אין שם איסור טלטול של ארבע עמוס מתורה, מדין תורה. רב אשי אמר, לא, באמת רב אשי לומד שזה רשוס היוחיד גמורה. רק מדובר כגון דאית למחיצות. אז למה לעניין תומו בקיץ? זה נקרא רשוס הורבים, כי יש הרבה פתחים פתוחים שאנשים עוברים שם. וכי עוד אמרו לו, אומר רבי יוחנן, קרפף יותר מבית צעתיים, היינו שטח מוקף מחיצה, יותר מבית צעתיים, שלא הוקף למגמה של דירה, שלא הוקף לדירה, אפילו קור ואפילו קוריים. אז זורק לתוכו חיה מיתה ממחיצי, אלא שמחוסרת דיורים, זאת אומרת, אסור לטלטל שם ארבע עמוס. מדרבנן, למרות שמדאורייתא זו רשוס היוחיד, מי שזורק לתוכה חיה, היינו מרשוס הרבים לתוכה. אז זה הכוונה כאן, מה שאמרנו, ביקעה. מה שהמשנה הזאת אמרה שהביקעה, גם במויס החמו, גם במויס הקשום, אם זה רשוס היוחיד לשבס, היא מוקפת מחיצות. בישלם הרבה שהיא לא רצה לתרץ, לא אמר כדי הולה. זה מובן, כי לא כתוב פה שמדובר במחיצות. אלא הולה, מייטיימה, לא אמר כשמעתי. למה הוא לא רצה לתרץ, כמו שרבה שהיא תרץ, שזה מתאים על פי שיטתו? שהוא סובר שקרפף יותר מבית צעתיים, מי שזורק לתוכו חיה, אמר לך, הדהית לה מחיצות, ביקעה קרילה? קרפף היא, זה לא נקרא ביקעה. ולמה רבשי בכל אופן כן מעמיד את זה במחיצות? כי רבשי אמר, רשות היחיד קטני, לא כתוב שזה לא רשוס הורבי. הדוגמה האחרונה שהברייתא הביאה, מה זה קרמלית? והקרמלית. איזה מין דוגמה זה? אתו כולו נע מלאו קרמלית נינו, גם ים. וביקעה והסתבנית זה גם קרמלית, כי יוסר עבדים אומר רבי יוחנן, אני צריכה עלה לקרן זווית הסמוכה לרשוס הורבי. אם יש שורה של בתים על הרחוב, על רשוס הורבי, לבית אחד נכנס קצת פנימה, השטח שנוצר בינו לבין רשוס הורבי זה קרמלית, זה נקרא קרן זווית הסמוכה לרשוס הורבי. דאף אגב דזימנין דדחקה בי רבים ואיילה לגבו, כמעט דלא ניח את השמישתי, כמעט שזה לא בזרם הרגיל של רשוס הורבים, ולא נוח השימוש הזה שם, כי קרמלית דמי. כי עושר עבדים יאמר רבי יוחנן, בין העמודים נידון כקרמלית, אם יש לך רשוס הורבים רחבה 16 עמוד, ובאמצע פתאום יש מקום שמפוזרים שם עמודים. הסוחרים היו תונים את הסחורה שלהם על העמודים האלה, ויושבים למטה, היה למטה כל מיני הצטבעות, פורסים שם את הסחורה ומוכרים. בין העמודים נידון כקרמלית, מייטאי מאף אגב דדרסה בו רבים, כמעט דלו מסתכלו בעדיה, הם לא הולכים שם בצורה ישירה כקרמלית דמיה.
אומר רב זעיר, אומר רבי דה, הצטבה שלפני העמודים נידון כקרמלית. לפי הגרסה הראשונה, למען דאמר בין העמודים, כל שכן הצטבה נחשבת כקרמלית. למען דאמר הצטבה, דווקא הצטבה הוא דלוניח את השמישתי. אדם לא הולך ועולה פתאום על ההצטבה. אבל בין העמודים דניח את השמישתי, לא נחשיב את זה כקרמלית, אלא כרשות סורבי. יש כאן גרסה שונה לשנחיני, אבל בין העמודים דזיני דדרסו לרב, מכרשות הרבים דמי, יותר מפורש. אומר רבי ברשי, לא אומר רב חיסדה. לבינה זקופה ברשות סורבי. רשי אומר, סתם לבינה אורכה ורוחבה ג' ואין לו עובייה שיעור. יש לבינה זקופה, זאת אומרת, היא גבוהה שלוש טפחים. וזרק ותח בפניה. חייב. על גבה פתו. נתחיל מהסוף. אם הוא זרק חפץ מרשות הרבים על גבה של הלבינה, הוא פתו. כי היות והיא גבוהה ג' טפוחים, אז המקום הזה נחשב מקום פתו. אם זה היה גם רחב ארבע, זה היה נחשב קרמליס. אבל אם זה לא רחב ארבע, זה נחשב מקום פתו. זה לא מקום חשוב. אבל אם הוא תח בפניה, למשל, זה היה איזה טעינה שנדבקה בדופן של הלבינה, כיוון שזה לא הונח מעל הלבינה, אז זה לא נחשב שזה הונח במקום אחר, אלא זה כאילו הונח ברשות סורבי, ולכן הוא חייב. אני קורא את הרשי. אבל אוויר, כגון פני הכותל, דבר הנדבק בו לא ברשותה לנפשי, אלא איל למטה מהשרה הוא ברשות סורבים גם הוא. השם מוסיף, למעלה מיודו דולו שאלת ברבים, זה אווירי, כי תמיד כל רשות הרבים למעלה מעשרה טפחים זה מקום פתור. אביי ורובד אמרת ארווי, והוא שגבוה שלושה, שהלבנה הזאת יש לה גובה של שלושה טפחים, דלו דרסלו רבים, אז זה נחשב מקום פתור. אבל אם זה לא גבוה שלושה, אנשים עולים על זה, זה חלק מרשות הרבים. אבל היזמה ואיגה, שיחים של מיני קוצים, אף אגב זה לא גבי יש לו אישו, אנשים לא דורכים על זה, אז זה מקום פתור. וכי ברב אמר, אפילו היזמה ואיגה, אנשים לפעמים עם הסנדלים דורכים, אבל צועה לא, אפילו שהיא לא גבוהה ג' תפוחים. הרב אשר אמר, אפילו צועה, אם היא לא גבוהה ג' תפוחים, היא בטלה לרשות סורבי. אומר רבי, דבי רב שילה, כי עושה רב דימי, אומר רבי יחונות, אין קרמלית פחותה מארבו. שטח, שהוא לא רחב ארבעה טפחים, זה לא קרמלי, זה מקום פטור, ומותר לך תחילה להוציא משם לרשות סורבים ולרשות סיורים, כמו שאמרנו על האיסקופה. ואומר רב שישס, ותופסת עד עשרה. מה הוא מתכוון? מה היא מתופסת עד עשרה? אילי מדי כמחיצה עשרה, הוא דעה וקרמלית, והיא לא וקרמלית. אז ככה יש לגמרא אבא מיני להסביר. ולא, ואומר רב גידלו מערב חיה בר יוסף ומערב, בית שאין בתוכו גובה של עשרה, וקירויו משלימו לעשרה. אז כשאתה נכנס פנימה, זה רק פחות מ-10. כשאתה בודד אותו מבחוץ, זה 10. על גגו, שזה גבוה 10, כמובן ורחב ד', מותר לטלטל בכולו, אבל בתוכו, הוא לא רשות סיוחד, הוא קרמלית. אין מטלטלים בו אלא 400. אז מה אתה רואה מפורש? שכיוון שמקום שאין לו מחיצה עשרה הוא קרמלית. אז מה התכוון רב שיש את שמה תופסת עד עשרה? אלא מה היא תופסת עד עשרה? דעד עשרה הוא דאבי קרמלית. למעלה מעשרה טפחים לא אבי קרמלית. כמו שברשות סורבים אנחנו אומרים שעד גובה של עשרה טפחים זה רשות סורבים. למעלה מזה זה כבר נקרא אוויר של מקום פטור. כך קרמלית. למעלה מסורת פוחים זה מקום פטור. וכי עוד אמר לי שמואל רבי דה שיננה, לא תהבה במילי דה שבת, אל תתעמק יותר בענייני שבת במקום שזה למעלה מעשור. מה שמואל התכוון לו? למה הלכסה? אילי מדיין רשות היחיד למעלה מעשור? זה לא נכון. ואומר רב חיסדה, נעץ כנה ברשות היוחיד. וזרק ונחל גבה, ואפילו גבוה מאה, מה חייב? מפני שרשות היחיד עולה עד לרקיעה. ודרך אגב, ברב חיסדה פה כתוב שהוא סובר שהנחה ברשות היוחיד לא צריכה להיות על מקום חשוב של דלת. אלא, מה שמואל התכוון? דהיין רשות סורבים? למה לא מעשור? זה לא חידוש של שמואל. מתניתיני לכמון, דתנן, הזורק, 400 בכותל.
הוא זורק 400 וזה נדבק בכותל. למעלה מעשרה טפחים כזורק באוויר? הכהן פטור. למטה מעשרה טפחים כזורק בארץ וחייו? רואים שרשות הרבים זה עד עשרה טפחים. אלא שהוא מתכוון לחדש על קרמלית. אין קרמלית למעלה מיוד. עכשיו, אז מה יוצא? שרב דימי שאמר למעלה בשם רבי יוחנן שאין קרמלית פחולתה מעשרה. ורב ששת שאמר שתופס... סליחה. רב דימי אמר בשם רבי יוחנן אין קרמלית פחולתה מארבעה. ורב ששת שאמר שתופסת עד עשרה, הם התכוונו להגיד והקילו בו רבונון. מכולי רשוס היוחיד ומכולי רשוס הרבי. מכולי רשוס היוחיד דהי כמקוי מארבו הודה וקרמלית. רק אז יחמירו מדרבונון, והיא לא מקום פטור באלמאו. מכולי רשוס הרבי, דעד עשרה צפחים הודה וקרמלית. למעלה מעשרה צפחים לא וקרמלית. גופה, אומר רב גידל, אומר רב חייב בר יוסף, אומר רב. מה שהזכרנו מקרון הבית, שאין תוכו יוד, וקירויו משלימו ליוד, התקרה משלימה ליוד. אז מבחוץ זה גבוה יוד. על גגו זה רשוס היוחיד מוטל לטלטל בכולו, בתוכו אין מטלטלים בו, אלא בארבע עמות, כי זה קרמליס. אומר הבית, בוא נגיד שהבית הזה היה גדול מאוד, מבחינת השטח, וחקק בו מקום אחד שהוא ארבע על ארבע, ובאותו חקק השלימו לגובה יוד. על ידי זה הוא הציל את כל הבית. מותר לטלטל בכולו, גם במקומות שהתקרה נשארה נמוכה. מה הייתה, מה? המחויר רשוס היוחין. היות ובשטח של החקק זה רשוס היוחין, כל השטח מסביב זה כמו חויר רשוס היוחין. וחורי רשות היחיד כרשות היחיד דמו. דיתמה, חורי רשות היחיד. היינו, כשיש קירות, שיש חור שפונה מרשוס היוחין אל תוך הקיר, כרשוס היוחין דמו. חורי רשות הרבים. חורים שפונים לרשות הרבים. אביי אומר כרשוס הרבים דומו, ורובה אמר לאו כרשוס הרבים דומו. אמר לרובה לאביי, לדידך דאמרת חורי רשוס הרבים כרשוס הרבים דומו. מה ישנו מאוד, איך יוסר עבדים אומר רבי יוחנן, כך הוא אמר בעמוד א', שעוד מקום נקרא קרמלית, לא נצרכה אלא לקרן זווית הסמוכה לרשות הרבים, שדיברנו שהייתה שורה של בתים, ובית אחד נכנס יותר פנימה. אז השטח המרחב ממנו לרשוס הרבים זה לא רשוס הרבים, זה קרמלית. ותאב כחורי רשוס הרבים, מה זה שונה מאחור בקיר? עונה לו הבאי, זה לא דומה. אתם לא ניחת השמישתי, אוכן ניחת השמישתי. בני רשוס הרבים נוח להם להשתמש שם, להניח שם איזה חפץ או משהו. ויבינן בו, תנא, הזורק ארבע עמות בכותל. אדם עמד ברשוס הרבים, זרק חפץ וזה נתקע בכותל. למעלה מיוד כזורק באוויר, למטה מיוד כזורק בארץ, והבינן בו. מהי כזורק בארץ? והלא נח, זה נתקע בכותל. ואומר רבי יוחנן בדבלה שמינה שאנו שהיא נדבקה ונשארה על הכותל. ואיסה כדעת החורי רשוס הרבים כרשוס הרבים דומו, באה הגמרא ושואלת. למה לי לוק מבדבלה שמינה? לוקמה בצרור וחפץ, וכשהוא זורק את זה בכותל הוא דנח בחור. אומרת הגמרא, זימני משענה לו לפעמים הבעיה שיקשו עליו את הקושייה הזאת, הוא תירץ שענה צרור וחפץ שהם לא נשארים בחור ומהדר ועוסו, אז הם לא נחו. זימני משענה לו בכותל דלית בחור, וממה שמדובר בכותל דלית בחור? מדקטון הרי שזרק למעלה מעשרה תפחים כזורק באוויר, ויסק את דעתך בכותל דעית בחור, אמה כזורק באוויר הנח בחור, החור הזה זה רשוס היוחיד גם הוא, ולמעלה מעשרה תפוחים, וזה בתוך הכותל, זה רשוס היוחיד, אז האיש הזה זרק מרשוס הרבים אל תוך החור שהוא רשוס היוחיד. לכי תאם המתנית אם מדובר שהחור הזה דלית בו ארבע על ארבע, ולכן הוא לא רשוס היוחיד? זה לא נכון, למה לא? ואומר רב יהודה, אומר רב חיה, זרק, אדם זרק ברשוס הרבים למעלה מעשור התפוחים, והלכה ונחה בחור כלשהו, באנו למחלוקת רב מאיר ורבונו. יש מחלוקת לעניין שער שחייב במזוזה. שער שחייב במזוזה צריך שלו גובה עשרה תפחים ורוחב ארבע. אבל אם זה היה עגול, אליפסה כזאת, ובאמצע יש גובה ארבע, יש לי גובה עשר, ולמטה רוחב ארבע. אבל ככל שאתה עולה בגובה השער, אין לו רוחב ארבע. רב מאיר אומר, חוקקים להשלים. אנחנו מסתכלים כאילו שער השטח שבקיר חקוק לריבוע הזה. ורבונו סברי, אין חוקקים להשלים.
אז זו הדין לעניין שבת. כך אמר הבחיה. אם זה נח בתוך חור, בכותל שהוא עובי דלת על דלת, חוקקים להשלים, וסתם משנה רב מאיר. אלא לאו, שמע מינה שמדובר בכותל דלית בחור, שמע מינה, לכן העמדנו את זה בדווילה. גוף אמר רב חיס דנעץ, כנראה ברשות היחיד וזרק ונח על גביו, אפילו גבוה מאה אמה חייב, פני שרשות היחיד עולה עד לרקיע. למר רב חיס דאמר כרבי, דטליה, זרק ונח על גבי זיז כלשהו, רבי מחייב, וחייבים פוטרים, חכמים פוטרים. כמרה מבינה שהוא זרק מרשות הרבי, מרשות היוחיד. זאת אומרת, רואים מכאן, שלפי רבי לא צריך שזה ינוח ברשות היחיד על מקום דלת על דלת. אומר רבי, ברשות היחיד כולה מלו פליגה כדי רב חיס זה שלא צריכים דלת על דלת. אלא אוכל באילן העומד ברשות היחיד. אנחנו נסביר על פי איך שרשי מפרש למעלה בדף דלת. באילן העומד ברשות היחיד. ושם הוא שמן, יש לו דלת על דלת. ונופו נוטה לרשות הרבים. וזרק ונח על נופו. לרבי סבר אמרין יש דין נופו בתר עיקרו, וכמו שבעיקר יש דלת על דלת, כשזה נח על הנוף, זה כאילו נח על מקום חשוב. והוא חייב, כי הוא העביר את זה הבאה מהסבר שהוא סורמי. רבון סבר לא אמרין יש דין נופו בתר עיקרו. הנוף הזה הוא לא רחב, הוא לא דלת על דלת, אז זה לא נח על מקום חשוב, וזה ברשות סורמי. לכן זה לא נחשב שזה נח. עד כאן, דף זיין.